מבחן היכולת התזרימית הוא מבחן לכל עסק במשבר או לכל עסק ממונף שנותן את היכולת הראשונית להבין האם העסק מסוגל לצאת מהמקום שבו הוא נמצא ולהפוך לעסק בריא. קשה לבעל עסק לדעת אם העסק שלו הגיע למצב שכדאי להרוג אותו. בעל עסק מאוהב בעסק שלו, אנחנו יודעים שכשאתה מאוהב אתה לא רואה את הפגמים. במבחן היכולת התזרימית אתה לוקח את כלל החובות שיש לעסק, מחלק אותם ל-40. למה 40? זה התשלום החודשי, בהנחה שנצליח בממוצע להגיע ל-5 שנים של חלוקת, של פריסת חובות. אתה לוקח את כלל החובות, לחלק ל-40 ומקבל מספר. ואתה צריך לראות אם את העסק שלך מסוגל לייצר את המספר הזה על פני 5 השנים הקרובות, אחרי שמשכת את מה שאתה צריך לחיים שלך, אחרי ששילמת מיסים על רווחים בגין העסק, אם אין לך הפסדים צבורים. בדקת את מבחן היכולת התזרימית, ואתה או גבולי או נמצא מתחת, גש ליועץ מקצועי, כלכלי פלוס משפטי, לא רק כלכלי, כדי לבחון מה האפשרויות, האם אפשר לטייב את צד הרווח ולהביא את זה לכך שתוכל לעבור את הרף, ואם לא, אז מה הכלים שעומדים לרשותך, בידיעה שהעסק שלך לא מסוגל לשלם את החובות שלו.